היי כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון. לפני שנתחיל בסרטון, אני רוצה להגיד ברוכות הבאות לכל הצופות החדשות שרואות אותי היום בפעם הראשונה. אני יובל ואני מעלה סרטון פעמיים בשבוע בימי שני וחמישי. אם תאהבו את הסרטונים שלי, אני מזמינה אתכם להצטרף למשפחת החברים הענקית שלי, למשפחת יוטיוב, ולהירשם לערוץ בכפתור האדום למטה, סאבסקרייב, ולהישאר מותקנות על כל סרטון שעולה. הסרטון של היום הוא פרק חדש בסדרת הטופ 5 שלי, שזה בעצם החמישה מוצרים הכי טובים שלי בכל מיני תחומים. למשל, פעם קודמת זה היה מסקרות מהדרגסטור, ובעצם פעם בשבועיים עולה סרטון של חמשת המוצרים הכי טובים בכל מיני קטגוריות. אז הפעם אני הולכת להראות לכם את חמשת המייקאפים הנוזליים הכי הכי טובים לאור מעורב שמן. האמת היא שזו הייתה רשימה ממש ממש קשה להכין, כי יש המון המון מייקאפים שאני חושבת שהם טובים לאור מעורב, שמן, שזה אור כמו שלי. זו באמת הייתה עבודה לא קלה, ויש עוד מייקאפים שאני מאוד אוהבת, אבל החלטתי שאלה הטופ של הטופ. אז בואו נתחיל. המייקאפ הראשון זה מייקאפ שלא מזמן חזרתי להשתמש בו. קניתי אותו בהול בסופר פארם, אני אצרף לכם קישור לסרטון שראיתם אותי קונה אותו. זה מייקאפ של גרלן והוא נקרא תנו דה פרפקשן. זה מייקאפ מעולה, מעולה, מעולה לאור מעורב עד שמן. הוא לא מייבש, אבל הוא מתקבע. אין צורך אפילו בפודרה לדעתי עם המייקאפ הזה. יש המון מייקאפים שמבטיחים את זה וזה לא באמת נכון. המייקאפ הזה, אני חושבת שאין צורך בפודרה, או אם כן, אז רק באזור ה-T, אם יש לכם אור שמן. אור מעורב, אין צורך בפודרה. המרקם שלו הוא נוזלי, אבל יותר קרמי. הוא די סמיך. הגוון שלי זה 03 בז' נטורל, ולמרות שהוא אמור להיות די ניטרלי, אני חושבת שהוא טיפ-טיפה חם, זאת אומרת יש לו תת גוון חם לדעתי. לפרפקשן יש גימור די טבעי, חצי מט כזה, לא מט לחלוטין, אלא מט טבעי. הוא נראה מעולה על האור, הוא לא מדגיש נקבוביות, הוא מאוד מאוד עמיד. יש לו גם ריח כל כך כל כך טוב, ריח יוקרתי כזה. יש בו גם SPF 20, והוא פשוט מאוד מאוד מוצלח בעיניי. היום הוא עליי. אני לא יודעת למה הפסקתי להשתמש בו, כאילו הוא נגמר לי ולא קניתי חדש. ועכשיו כשקניתי חדש אני כאילו ממש לא מבינה מה עשיתי בלעדיו. זה מייקאפ לא זול, זה מייקאפ שעולה לפני הנחות משהו כמו 280 שקלים. באמת על הצד היותר יוקרתי, אבל הוא מעולה. הכיסוי שלו טוב מאוד. מאוד מאוד עמיד, וכן, אני מאוד אוהבת אותו. טוב, המייקאפ הבא זה מייקאפ שאני חושבת שיש עליו קונצנזוס ממש גדול בקרב כל המאפרים והמתאפרים, מתאפרות הביתיים. זה מייקאפ אגדי, יש אנשים שנשבעים בו, וכמובן שאני מדברת על האסטי לאודר דאבל וויר סטיי אין פלייס מייקאפ שלי בגוון 2C1 פיור בז'. תקשיבו, זה מייקאפ שהוא עמיד ברמות מטורפות. כאילו אם אני יודעת שיש יום שאני יוצאת מהבוקר עד השעות הקטנות של הלילה, אני אשמוך רק על הדאבל וויר. למשל, לעומת הגרלן, שאני מאוד מאוד אוהבת אותו והוא מאוד עמיד בעיניי, הוא עמיד ליום. הוא עמיד נגיד בין 9-6, משהו כזה, כאילו יום עבודה רגיל. המייקאפ הזה פשוט לא ירד לך מהפרצוף עד שאת לא תורידו אותו. מה שכן, הוא בגימור מט. מט מאוד, יש בנות שפחות מחבבות את המטיות הזאת. אני לפעמים אוהבת אותה, לפעמים לא כל כך, ואז אני ארבב את המייקאפ הזה עם עוד מייקאפ, אולי טיפה יותר לחוטי, או עם איזשהו קרם, למשל הפריימר של פלורמר, המהיר שאני מאוד אוהבת. הוא יכול להיות כבד, אם לא יודעים איך להניח אותו, צריך באמת להניח אותו בעיניי, עם ביוטי בלנדר לחה. ככה גם הכיסוי הוא מקסימלי, אבל לא מסכתי. בכלל, גם המייקאפ הזה לא צריך פודרה, הוא ממש ממש מלא בפודרה בפנים, פשוט צריך לחכות שהוא יתייבש לגמרי. הוא מגיע בהמון המון המון גוונים, אני לא חושבת שיש מישהי שלא תצליח להתאים את הגוון הזה אליה. אני אראה לכם את המרקם שלו, הוא גם כן די סמיך, אבל יותר נוזלי, וואו, הוא נשפך לי הרבה. גם לו יש ריח נעים כזה, מבוסם עדין. הוא יכול להיות מאוד מאוד דק, הוא לא קרמי כמו הגרלן, וזה מייקאפ שלגמרי אפשר לבנות את השכבות איתו. אני יכולה להתחיל עם שכבה אחת, עם כיסוי בינוני פלוס, ולעשות עוד שכבה ושזה יהיה כיסוי מלא מלא מלא. כאילו ברמת המכסה הכל. מלבד זה שהוא יכול להיות מסכתי אם לא יודעים איך להניח אותו כמו שצריך, ומלבד זה שהוא מתייבש ממש ממש מהר, אז כאילו באמת צריך להיזהר איתו, לדעת איך לעבוד איתו,
מלבד זה הוא מייקאפ מושלם. אז כן, אלה החסרונות שלו, אלה היתרונות שלו, אני חושבת שהיתרונות עולים על החסרונות. זה מייקאפ ממש ממש אהוב ולא סתם, הוא באמת מעולה, הוא באמת מאוד עמיד. הוא גם לא מאוד זול, אבל אני כן רואה אותו בהמון מבצעים ב-160 שקלים, 150 שקלים, שהופך אותו להיות הרבה יותר נגיש, וכן, הוא פשוט מעולה. המייקאפ הבא זה מייקאפ של לוריאל, יש שאומרים שהוא דיופ של הדאבלוור. אני לא ממש מסכימה עם זה, חושבת שהם די שונים, אבל אני חושבת שהאינפליבל 24 מט של לוריאל הוא מייקאפ די טוב בזכות עצמו. אני אראה לכם את המרקם שלו. הוא כבר יותר קרמי, יותר סמיך, יותר דומה לגרלן מהבחינה הזאת. יש לו גימור מט, לדעתי מט לחלוטין. הגוון שלי זה גוון 20 סנד. זה מייקאפ שהוא מאוד עמיד, יש לו כיסוי מאוד גבוה, הוא מתייבש למט, גם בו יש די הרבה פודרה. אני כן הייתי שמה טיפה פודרה באזור הטי עם המייקאפ הזה, כי הוא אמנם עמיד, אבל לא הייתי אומרת שהוא עמיד כמו הדאבלוור. האמת שאני חושבת שיש אף מייקאפ שהוא עמיד כמו הדאבלוור. בכל אופן, הייתי מפדרת ממש בכלילות באזור הטי איתו. הוא סופך שומן והוא מאוד טוב לאור שמן, גם לאור מעורב. כן הייתי נזהרת איתו באזורים היבשים יותר. הבעיה היחידה שלי איתו זה שהגוונים של המייקאפ שהביאו לארץ לפחות, אין כל כך הרבה, זאת אומרת קצת קשה למצוא התאמה מדויקת. אבל אם את מוצאת גוון, זה מייקאפ מעולה, זו חלופה ממש טובה לאסטי לאודר. לא הייתי אומרת שזה דיופ, אבל זו חלופה ממש טובה והרבה יותר זולה. יתרון קטן שיש בו שהוא מגיע בתכולה של 35 מיליליטר, לעומת רוב המייקאפים, כל המייקאפים פה ורוב המייקאפים בעולם, שבאים בקונטיינר של 30 מיליליטר. אין לי מושג למה זה שהביאו עוד 5 מיליליטר, אבל זה תמיד נחמד. אוקיי, המייקאפ הבא זה מייקאפ מעולה לאור מעורב שמן. זה אחד המייקאפים הכי מוצלחים שנתקלתי בהם, הוא גם מאוד מאוד טוב לאור עם אקנה, או עם לקבוביות פעורות או שחורים, וזה האנטי בלמיש סולושנס של קליניק. זה מייקאפ שאני משתמשת בו כבר שנים, הוא גם טיפולי, יש בו חומצה סליצילית, אז הוא גם מטפל בפצעונים שיש בפנים, לכן הוא גם קצת מייבש, אז לאור יבש אל תגעו בו, אל תתקרבו אליו בכלל. אני אראה לכם את המרקם שלו, צריך להרבב אותו ממש טוב, הוא ממש נוזלי, אתם רואות? הוא מאוד מאוד נוזלי. הגוון הזה טיפה כהה לי כרגע כי אני בלי שיזוף בכפות ידיים. אתם יודעות שתמיד השיזוף יורד קודם כל בכפות ידיים. הגוון שלי הוא SS4 Fresh Vanilla, ואני חושבת שזה מייקאפ מושלם לימים שיש לי בהם פצעונים, מכמה סיבות. דבר אחד, הוא מאוד נוזלי, אז באמת הוא לא מדגיש את הפצעונים. כלומר, הוא נראה ממש טוב על האור. הגימור שלו הוא מט, אבל לא מט לגמרי, כי הוא לא מט מת, אלא מט יחסית צבעי, ואני חושבת שזה הרבה יותר מחמיא לאור עם פצעונים, כי אור שגם יש לו פצעונים וגם הוא נהיה יבשושי כזה, זה פשוט ביג נו נו. בנוסף, בגלל שיש בזה חומצה סליצית, לא ממליצים להשתמש גם בקרמים אחרים עם חומצה סליצילית בנוסף לזה. המייקאפ הזה כן דורש פידור קל לדעתי, הוא כן מאוד עמיד, אבל הוא כן צריך את הקיבוע הזה של הפודרה. הוא נראה נהדר על האור, הוא מאוד דק, ממש בלתי מורגש אם אתם לוקחות את הגוון המדויק שלכן. כן, יש לי טיפונת בעיה עם הגוונים שיש בארץ. הוא כן טיפה מקבל את הצבע של האור, הוא כאילו adjusting כזה, אבל כן, זה נחמד אם היו מביאים עוד גוונים. המייקאפ הזה די נגיש, אני חושבת שהמחיר שלו בערך 120 שקלים, 130, 140, משהו כזה. יש עליו גם הנחות לפעמים, ואני יודעת שיש נערות שצופות פה. הוא מייקאפ מושלם בשביל נערות שמחפשות מייקאפ, אתן לא חייבות מייקאפ, אני בתור נערה לא השתמשתי במייקאפ למשל, אבל אם אתן מחפשות מייקאפ, אם יש לכם אור שומני, אם יש לכם אור עם פצעונים, זה מייקאפ מושלם בשבילכם. היינו בלוריאל, אז מייבלין זה אח שלו, וזה הדרים מט מוס של מייבלין. זה גוון 0-20, זה מייקאפ שהוא מעולה לאור שמן, הוא מעולה לאור מעורב, יש בו המון המון פודרה, הוא במרקם מין מוצק אבל מוקצף מוס כזה, אז הוא בהתחלה כזה קצת מוזר, אבל ברגע שמאבדים אותו לאור הוא נהיה קטיפתי. הפודרה היא כבר בילט אין, אפשר לשים פודרה רק כדי לקבע את זה עוד יותר, אבל בתכלס יש כבר מספיק פודרה במייקאפ. זה מייקאפ מאוד נגיש מבחינת תמחור, הוא גם יכול לעלות 40 או 50 שקלים במבצעים. אני חושבת שהכי טוב זה לעבוד איתו עם האצבעות, כי כן צריך את החום של הידיים כדי באמת להמיס אותו ולאבד אותו לתוך האור. יש פה גם 15 SPF. המייקאפ הזה נראה נהדר על האור, ממש טבעי,
שוב, זה כאילו מרקם כתיפתי, אז זה מט. הוא לא מאוד כזה מט יבש כזה. הוא מאוד נעים, הוא יוצר גימור מאוד מאוד נעים, מטשטש כזה פגמים. למייקאפ הזה כיסוי, שהוא מתחיל בכיסוי בינוני, וממש נבנה עם שכבות. שכבות מאוד מאוד דקות, ואפשר לבנות כיסוי מאוד גבוה. הוא יחסית עמיד, לא עמיד כמו הדאבל וויר. כן כדאי שיהיה לכם פודרה בתיק שתוכלו כאילו לשפצר, לעשות טאצ'אפים כאלה, אבל הוא באמת באמת מייקאפ טוב, ורק צריך באמת להקפיד על טאצ'אפים איתו. זהו, אז אלה היו הטופ 5 מייקאפים לאור מעורב שמן. אני ממש מקווה שנהנתם מהסרטון. ספרו לי מה אתם חושבות על המייקאפים האלה שבחרתי לטופ 5. אם גם לכם יש אור מעורב או שמן ויש מייקאפים אחרים שממש טובים לכם, אני ממש אשמח לשמוע בתגובות למטה. אני אוהבת אתכם המון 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 ונתראה בסרטון הבא. ביי!